אתם עושים נפש בריאה? דבר אחד תזכרו תמיד. יש אור בקצה המנהרה. הנה ישועת השם כהרף עין. מחר בבוקר אנחנו קמים חדשים. ואם יצר הרע יבוא ויגיד לך, לא, מי אמר לך? תגיד לו, אני אמרתי לך, נשמה שלי. תגיד לו שהרב יגאל אמר, שיבוא להתאפל בו. הרב יגאל אמר שמחר, בעזרת השם, ישועת השם כהרף עין, קווה אל אדוני, חזק ואמץ לבך, וקווה אל אדוני. אני יודע שהשם יתברך בעזרת השם הולך להושיע אותי בישועה גדולה. אתה הולך לקבל מתנות גדולות מאת השם יתברך. תראו איזה מצחיק לומר את זה. אם היה בבא סאלי מבטיח לך הבטחה כזו, היית רגוע או לא היית רגוע? היית רגוע, נכון? אם היה רב צדיק בא אליך ואומר לך, אח יקר שלי, או גברת יקרה, אני מבטיח לך שתוך שבוע את מוצאת את זיווגך, גמול לך משור לשמתך, את מסתכלת מיד על השעון, מסתכלת על השעה, על התאריך, את אומרת שבוע מהיום יש לי את החתן, השתבח שמו לעד, לא משנה מה בא, אני מתחתנת, השתבח והתעלה שמו לעד, אומר לך בורא עולם, למה את לא סומכת עליי שזה יגיע? למה את לא סומכת עליי שזה יגיע? אנחנו מאמינים לצדיק, כל הכבוד, זה דבר גדול, אבל למה אתה לא מאמין באמונה בבורא עולם?